נרד, מה את אומרת? אוקיי. התחלתי להקליט. בסדר גמור. אז מה שאנחנו נעשה בזום הזה היום, אנחנו קודם כל נדבר באופן כללי על העבודה אינטרנשיונל, אנחנו נדבר על תוכניות התגמולים במדינות שונות, אנחנו לא נרד כאן למדינות ספציפיות, זה יהיה דברים מאוד כלליים. איך עובדים? איך תכלס עובדים? אוקיי, יש לי זכיינית שהיא רשומה בחו"ל, או יש לי זכיינית שרשומה בארץ אבל היא חיה בחו"ל, איך עושים את הדברים האלה? אני אראה לכם את האתר, בגלל שאין אתר בישראל, אני לא יודעת כמה מכם באמת נכנסות ומשחקות עם האתר במדינות שונות. אגב, אתם יכולות לעשות את זה, כן? כותבים בגוגל פשוט. ונכנסים ומשחקים עם האתר, וזה ממש ממש חשוב לעשות את זה. אנחנו נעשה ביחד, נראה איך מצרפים זכיין ואיך עושים הזמנות בחו"ל, שזה בעצם נמצא תחתיכם. מה עוד זה אמרתי, מיסוי עניינים, איך עובדים עם זכיינים בחו"ל, וזהו, וכמובן שאחרי שנעבור את כל זה, אנחנו נדבר על הכלי הכי גדול, הכי משמעותי, הכי מהמם, מהיום, אוקיי, ממחר בבוקר, אני משחררת אתכם אחרי הזום היום, אבל ממחר בבוקר, לכל אחת יש את הסיסמה, להאב, היא מתחילה לשחק איתו, כמו שאתם משחקות עם הצ'אט GPT שלכם ועם האינסטגרם שלכם, אתם נכנסות ללמוד על ההאב, ומגדילות את הכלי שלכם, ויודעות לעבוד עם ההאב, לא רק לחול, גם לישראל, אבל זה ממש יעשה לכם שינוי מאוד מאוד גדול במיינדסט שלכם. נגיע להאב. אז יאללה, בואו נתחיל. אז כמו שאמרתי, יש לנו בעצם ג'וס פלאס היום ב-32 או 4 מדינות, וואלה, אני כבר לא סגורה על זה איפה אנחנו עומדים היום, ובעצם כל זכיין שמצטרף, הוא צריך להירשם במדינה שבה הוא משלם מיסים, בה יש לו חשבון בנק. אוקיי? אני לצורך העניין זכיינית שנרשמה בישראל. שילמתי לפני 7 שנים את ה-300, אז היה 92 שקלים, ואני רשומה בישראל. בישראל אני משלמת את המיסים, בישראל יש לי חשבון בנק. החברה, ג'וס פלאס, החברה, פר מדינה, יכולה להעביר את הכסף אך ורק למקום שבו הזכיין נמצא, נרשם. זאת אומרת, אם אני עשיתי רילוקיישן לספרד, על מנת שאני אקבל את הכסף ביורו לצורך העניין, או מספרד, אני צריכה להעביר את הנקודה שלי לספרד. אני לא יכולה, מדינת ישראל, ג'וס פלאס ישראל, לא יכולים לשנע כסף מחוץ למדינת ישראל. ג'וס פלאס גרמניה לא תשלם לזכיין שחי בישראל. אוקיי? זאת אומרת, כל זכיין שמצטרף, הוא נרשם איפה שהוא משלם מיסים ושיש לו חשבון בנק. עכשיו, אם הוא משלם מיסים גם אם, סתם מישהו נגיד עשה רילוקיישן, אני אדבר על עצמי, נופר, אני לא יודעת מה הסיפור, מאיפה את מגיעה, אז אני אדבר על עצמי. אני עשיתי עכשיו רילוקיישן ורוצה להצטרף לג'וס פלאס. אם עדיין אין לי חשבון בנק בספרד, אין לי אפשרות להצטרף בספרד. אין לי אפשרות להצטרף לישראל ושישראל תעביר לי את הכסף לספרד, אוקיי? סבבה? עד פה זה הגיוני. אגב, אם יש לכם שאלות, אז כל פעם שאני אסיים, אל תיכנסו לי באמצע, כי זה מוציא אותי קצת מהריכוז. כשאנחנו מסיימים נושא מסוים, אז תרשמו לכם שאלות בצד, ושנסיים נושא, אני אענה לכם על השאלות. אוקיי, אז כל זכיין מקבל בעצם את העמלות, את הבונוסים, את הכסף, מהמדינה שבה הוא נרשם מלכתחילה בתחילת העסק. אין בעיה, וזה ממש ממש חשוב, כי הרבה אנשים, היום המון אנשים זזים. אני בטוחה שאתם מכירים את זה, אני בטוחה שאם אתם ברשתות, יש מלא נוודים דיגיטליים, מלא אנשים שעושים רילוקיישן. אפשר, וזה אפילו ממש ממש פשוט וקל, לשנות את המדינה. זאת אומרת שאם אני רשומה בספרד, מחר אני פותחת פה, לא יודעת, רוצה להעביר את כל המיסוי, לסגור, לנעול אחריי את כל התשלום מיסים בישראל, אני יכולה להעביר את הנקודה שלי לספרד, ולהתחיל לקבל בעצם את העמלות מספרד. זאת אומרת, שוואנס נכנסתם לחברה הגלובלית ג'וס פלאס, אתם יכולים לעבור מנקודה לנקודה, זה רק עניין בירוקרטי וטכני. אוקיי? אתם עוברים עם הדרגה שלכם כמובן, פשוט עוברים לתוכנית שהיא של מדינה אחרת.
מיוטים, מיוטים, מיוטים. אוקיי, עכשיו, לכל מדינה יש תוכנית תגמולים שהיא משלה, אוקיי? ג'וס פלוס לא מכתיבה ככלל, זה לא מקדונלדס שמכתיבה ל... ל... האמת שגם מקדונלדס, המחירים הם לא זהים, תזכחו שאמרתי את זה. זה לא איזה חברת על שמכתיבה למדינות בדיוק אחד לאחד איך לעשות את זה. כל מדינה בעצם מתאימה את תוכנית התגמולים שלה למדינה עצמה. כמובן שהרוב די דומה, הדרגות הן פחות... סליחה, שנייה, אני לוקחת רגע צעד אחורה. אנחנו נדבר היום על ישראל ועל אירופה. אני לא נכנסת לארצות הברית. ארצות הברית, בניגוד למה שאמרתי עכשיו, זה אישות בפני עצמה, אוקיי? אני לא אפתח את זה פה. מי שתכניס צוות בארצות הברית, אנחנו נעשה על זה שיחה נפרדת וקצת יותר פרטית, אינטימית, כי באמת התוכנית הגמולים שם, הם עובדים שם בצורה מאוד מאוד שונה. אז מה שאנחנו, ישראל, עובדים מאוד מאוד דומה לאירופה, ולכן כל הזום הזה יהיה על ישראל ואירופה. אז מה שהתחלתי להגיד זה שבאמת יש דברים שהם זהים, לצורך העניין הדרגות, השמות של הדרגות, פלוס מינוס הניקוד כדי להגיע לתור לכל דרגה, התנאים שצריך להגיע לכל דרגה, זה די דומה ממדינה למדינה. יש ניואנסים קטנים, סתם לצורך העניין, ג'וס פלוס ישראל, הזיכיון השנתי זה 396 שקלים, באירופה, כמעט בכל מדינות אירופה זה 50 יורו, אוקיי? כדי להגיע לדרגות זה 396 שקלים. דרך, כדי להגיע לדרגות זה די דומה, ניואנסים קטנים שפשוט צריך ללמוד פר מדינה. וזה מביא אותי באמת לנושא הבא. איך אנחנו לומדים? אוקיי, עכשיו יש לי מישהי שמתעניינת בחול, אני מדברת כרגע רק על הזיכיון, יש לי מישהי שמתעניינת עכשיו בגרמניה, מאיפה אני מתחילה, איך אני עושה, האחריות היא נטו עליכם, אוקיי? כל אחת שנמצאת, אני מתייחסת אליכם כבעלות עסקים, כל אחת שבעצם נכנסה לעסק הזה, נכון, יש לה אפליין, יש לה סבתא, יש לה רבא, סבתא, whatever, אבל האחריות היא באמת נטו עליכם ללמוד יחד איתה את תוכנית התגמולים של המדינה שאליה היא נכנסת. אם נכנסת לכם עכשיו מישהי מגרמניה, אתם לומדות יחד איתה את התוכנית תגמולים של גרמניה, כמובן. לומדים את ההתחלה, את הבסיס, את השתי הדרגות הראשונות. זה העסק שלכם והאחריות שלכם לדעת, ללוות את הזכיינים שלכם, ובעצם אתם גם רוצות את זה, כי אתם רוצות לגדל דור של זכיינים שהם לא עצלנים, זכיינים שהם בעצם עצמאים מהיום הראשון, אוקיי? אנחנו אחר כך, אני ככה עושה טיזר, כדי שלא תלכו לשום מקום ותישארו עד הסוף, אנחנו נעבור ביחד על ההאב, ואתם תבינו כמה זה פשוט וקל ללמוד את הדבר הזה. אבל האחריות היא נטו עליכם, להיכנס, לבדוק, לראות איך, מה הטלפונים של המשרדים, לעזור לה ממש בהתחלה, הטלפונים של המשרדים, איך עוברים, רגע, שנייה אחת, הבנות פה, הבנות פה, טוב, סליחה, אתם שומעים אותי? אז אתם פשוט את הזה. אז זהו, אז אתן רוצות גם להיות עצמאיות בעסק שלכם ולא להיות תלויות באף אחד אחר, וגם לגדל דור של זכיינים שיהיו עצמאים from day one ולא כל דבר, אז איך עושים, אז מה זה, ואם היא עשתה ככה ואם היא אמרה ככה, אלא לגדל דור עצמאי, ולכן האחריות שלכם ללמוד איתם דרך ההאב את הראשונות, את ההצטרפות, ממש התנאים הראשונים, איך סוגרים את הדרגה הראשונה, איך הם מעבירים את המידע הזה הלאה למשרדים, מקבלים את הבונוס, את הדרגה, איך למשל, איך מקבלים כסף, כל מדינה יש לה תנאי מיסוי אחרים, אוקיי? אצלנו צריך להוציא לשכיר או לעצמאי, בספרד זה עובד אחרת, אז האחריות שלכם ללמוד יחד עם הצוות החדש שלכם, אוקיי? אתם לא צריכות לשבת עכשיו ולעבור ללמוד על 32 מדינות,
אבל כשמצטרפת אליכם מישהי, כן בדיוק עשתה את זה השבוע, הייתה לה איזה מתעניינת מדינה אחרת, והיא התחילה לחפש את... נו מה? רגע, רגע, סליחה, סליחה, אני מצטערת, זה הבת שלי, פשוט לא בבית. אמ, אוקיי, אז זה אמרתי, זה דיברתי מיסוי, יופי. אה, מה כתבתי פה? אוקיי, בדרך כלל עד דרגת ה-SP זה בעצם העבודה הכי משמעותית והכי קשה, הכי מאתגרת, בואו לא נדבר במושגים כאלה, הכי מאתגרת. זאת אומרת, גם מבחינת שפה, גם מבחינת איך עובדים עם המשרדים, זה מאוד מאוד משתנה מאחד לשני. אני כן ירגיע אתכן ויאמר לכן שג'וס פלאס ככלל מגייסת אנשים שדוברים גם את השפה המקומית וגם אנגלית. זאת אומרת, כל מדינה שתצטרכו לדבר איתם, יהיו לכם דוברי אנגלית. אפילו בספרד, שאין דבר, אפילו בצרפת, שלא מדברים אנגלית בכלל, בג'וס פלאס, במשרדים, בתמיכת זכיינים, תמיד יהיו לכם אנשים שמדברים אנגלית, זאת אומרת שגם אם אתם כותבים מייל, אתם יכולים לכתוב אותו באנגלית, ואתם תקבלו שם תשובות הכי מהירות שאפשר, והכי רלוונטיות אליכם. עכשיו אני רוצה להיכנס, שנייה, יופי. אני נכנסתי כאן, כמו שאתם רואים, אתם רואים את זה על המסך, נכון? רגע, מיכל גוטסמן, זיו, את על המסך שלי, את רואה את המסך? כן. מעולה, מעולה, פשוט את בקובייה היחידה שאני רואה. אז כמו שאתם רואים, ואגב, זה לא קשור לזה שאני בספרד, כל אחד יכול לעשות את זה. אם אתם נכנסים לגוגל וכותבים ג'וס פלאס ואת שם המדינה שאתם רוצות לקבל במידע, אתם יודעים מה, אולי במקום ספיין אני אעשה, טוב, לא משנה, אני מכירה כבר את ספיין, אז בואו נעשה את ספיין. אני רושמת בעצם את המדינה, את ג'וס פלאס ואת המדינה שאליה אני רוצה עכשיו להיכנס. אוקיי? אתם רואים פה למטה, ג'וס פלאס S זה אספניה, אני נכנסת לאתר שלהם, זה האתר שלהם, כל אחת מוכרחה להכיר את האתר, בטח ובטח אם יש לה אנשים בחו"ל, בטח ובטח אם יש לה מתעניינים בחו"ל או אנשים שהיא עובדת איתם. זה האתר, כמו שאתם רואים פה בצד שמאל למעלה, אתם רואים שהאתר הוא תחת השם שלי. האתר הזה הוא תחת השם שלי כי אני כבר נכנסתי כמה פעמים לאתר והוא כבר מזהה אותי. במידה והוא לא מזהה אותי, זאת אומרת הוא לא כותב כאן תחת מי זה, אתם תצטרכו להכניס את זה אחר כך, או בהזמנה או בזיכיון. עכשיו יש לנו כאן גם אפשרות... מיעוט חמודות. אני בעצם גם יכולה, נכון? אנחנו נתגבש קצת, אבל קודם ש... לא, אני זה. אני ראיתי בית ו... אני אמצא את הדרך להשתיק. זהו. אוקיי. אז איך אני סוגרת אותו עכשיו? זהו. אז יש לי כאן בעצם אפשרות לקנות את המוצרים, לקרוא עליהם ואת כל הדברים הבסיסיים. יש לי כאן, אתם רואים את ה-Healthy Start for Families, מפה אפשר לעשות בעצם את ההזמנה של התחלה בריאה למשפחות, ואני רק אתן לכם איזושהי דוגמה קטנה, כי אני לא יודעת אם אתם אם יצא לכם לעשות הזמנות בחול, אבל אם למשל אני רוצה לעשות כאן הזמנה, אוקיי, אני יכולה לבחור, אני לא, לדעתי יש על זה איזשהו זום של ליאור, אבל אפשר לעשות כאן בעצם הזמנה בתשלום אחד, או ב4 חודשים,
ואז לעשות את התשלום, ואם אני נכנסת עכשיו לפה, היי ממי. מתי חזר? מיקה, אני בזום חמודיתה. סליחה, צלצלתי ולא אני. סליחה חיים שלי, אבל אני עכשיו פה. לא ליאת, קרה כלום. האתר של מדינה תמיד יהיה בשפה שלהם? תמיד יהיה בשפה שלהם. את יכולה פשוט לתרגם את הדף. את יכולה לעשות תרגום של הדף. אוקיי. כן. שאני רוצה לעשות הזמנה, וזה לא מקושר אליי, זאת אומרת, ולא רואים את השם שלי. אגב, אם אתם עושות את זה דרך הנייד, רואים את זה למטה, לא למעלה. במחשב רואים את זה בצד שמאל למעלה. בנייד רואים את זה למטה. תגללו עד למטה לפס השחור ותראו את השם שלכם. הגענו לפה, אנחנו רוצים עכשיו לצורך העניין להכין עגלה. למשל, אני רוצה עכשיו לשלוח לקוחה שלי שרוצה לעשות הזמנה, אני מכינה, היא רוצה להזמין אומגה, אני יכולה להכין לה את העגלה הזו, ולהיכנס כאן, לערוך את ההזמנה הזו, לשתף, לעשות כאן את השיתוף של העגלה, וכאן אני מכניסה את המייל שלי, כדי שההזמנה תהיה תחתיי, כל אחד שההזמנה תהיה תחתיו. זה כדי לעשות הזמנות. מרינה, אני רואה רק אותך. את זה סבבה? זה יודעים, מכירים? פחות או יותר. כן, זה אמורים לדעת, כן. מעולה. ברגע שמכניסים... את יכולה להעביר את זה לאנגלית, ואז אפשר לראות את כל האתר באנגלית. בסדר, סבבה. אני כרגע אין פה איזה משהו מאוד מאוד קריטי, אז בגלל זה לא כל כך התעסקתי עם זה. זה פשוט שיתוף, וכאן אני מכניסה את המייל שעליו אני רוצה שתהיה את ההזמנה. אוקיי? ואז אני בעצם שולחת ללקוחה את הקישור הזה. אני יכולה אותו דבר בעצם, כדי שהקישור יהיה עליי, להוציא את הקישור מהבק אופיס שלי. לכל אחת מכן יש בק אופיס, נכון? ובבק אופיס, מתחת לפרטים שלכם, לשמות שלכם, יש שם לינק. את הלינק הזה אתם יכולות לשלוח לכל מקום בעולם, דרך וואטסאפ, דרך אימייל, בפייסבוק, איפה שבא לכם, וכל מי שייכנס ללינק הזה יוכל לעשות הזמנה עצמאית. דרך הלינק הזה, ההזמנה תהיה רשומה על השם שלכם. אוקיי? אבל זה רק שהאתר יהיה פעיל אצלנו בישראל, נכון? אני מדברת כרגע אך ורק על הזמנות לחול, לא על הזמנות בתוך אוקיי. ישראל. סבבה. אין דבר כזה כרגע בישראל, אנחנו היום בזום אך ורק חול. אוקיי. אבל גם אם לכם אין אתר כרגע בישראל, אתן יכולות לעשות הזמנות בחול. אתן יכולות לשלוח את הקישור שלכם, הוא פעיל, פשוט לא בישראל. לכל ואז אחד הוא ייפתח איפה שאני נמצאת לכל בעצם. אחד בבק אופיס החדש שלה, בעמוד הראשי, מופיע קישור לאתר האישי שלה. עכשיו, תיכנסו לשם בסוף הזום, תסתכלו איך הקישור הזה נראה. אם הקישור הזה אצל חלק מהבנות בישראל נראה לא נכון, זה יכול להיות juiceplus.com ואז שטרודל, עוד פעם juiceplus, עוד פעם co.il. אם זה ג'יבריש שם, לשלוח מחר מייל לתמיכת זכיינים, מייל לתמיכת שתקן זכיינים. את זה באותו רגע, ואז יש לכם קישור לאנשים לעשות הזמנה בחו"ל. נכון. עכשיו הקישור הזה, מה שבאמת חשוב להבין, זה שהקישור הזה, אני אחזור שנייה אחת לדף הראשי, הקישור הזה, שהוא כמו שאתם רואות כאן, הוא תחת השם שלי, בעצם דרך הקישור הזה, זכיינים יכולים להצטרף. זאת אומרת, בחול, אין דבר כזה לקחת פרטים. אסור לקחת פרטי אשראי בחול. גם בישראל עכשיו יהיה אסור. זאת אומרת, כל הרעיון של ההחלפות והזה, מה שקורה עכשיו בישראל הוא לא דבר חוקי, ולכן כל הפעילות שלכם עוברת לאונליין. לא לוקחים נתוני אשראי, פרטי אשראי וכל מיני דברים כאלה, לא קיים הדבר הזה. הלינק הזה זה מה שישמש אתכם מעתה ועד עולם. דרך הלינק הזה, אם את הלינק הזה אני שולחת למישהי שמתעניינת, היא יכולה גם להיכנס ולהירשם כזכיינית. ליאת, אם את שולחת את הקישור הזה, אז הוא בעצם מתאים את עצמו למדינה ששם היא פותחת אותו? כן, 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 כן. רגע, כאילו, אם אני אשלח את זה לעצמי ואני פה בארץ, זה לא ייפתח לך. לא ייפתח לך.
הנה, אוקיי. העברתי את זה לאנגלית כדי שיהיה לכם גם כן קל לראות. הקישור הזה נפתח לפי מדינה. זאת אומרת, הקישור שלי הוא בכלל מישראל. הקישור שלי, כשאני פותחת אותו אצלי, אני חיה בספרד, הוא נפתח לי על האתר של ספרד, עם המוצרים שיש בספרד, עם המחירים של ספרד, עם התנאים של ספרד, הכל בספרדית. אם עכשיו אני אשלח את זה למישהי בגרמניה, זה ייפתח בגרמנית, עם המוצרים שיש בגרמניה, אוקיי? לא הכל זמין בכל מדינה, עם כל התנאים שיש בגרמניה. זאת אומרת, לא צריך לשחק עם הקישור ואם הזה זו פעם בכלל. ראשונה שהיא פותחת את זה נגיד, בסדר, היא נכנסה צריך נגיד, לעשות הרשמה. היא צריך נכנסה, לעשות הרשמה, היא צריכה לעשות הרשמה, ואז כל פעם שהיא תיכנס לאתר של כמו ג'וס, פה. תמיד זה יהיה עליי? כן, כן, בדיוק כמו שזה פה. את רואה את מה שיש בשיתוף? ראית, כן. עשיתי ג'וס פלוס אספניה בגוגל ויצא לי תחת ליד. אז גם זכיינית שלך שנמצאת נגיד בגרמניה, once היא נכנסה דרכך, תמיד כאילו כל רכישה שלה או כל עשייה שלה תמיד תהיה אוטומטית תחתייך. אלייך. אוקיי, אוטומטית על תחתייך, כן, תודה. באהבה. אוקיי, עכשיו זה באנגלית. שלחתי את זה עכשיו למתעניינת שרוצה להצטרף לעסק, אוקיי? אני יכולה לרדת פה למטה, יש לי את המוצרים, טפצ'ט קטן, יש את ה-Healthy Start for Families. אוש, רגע, זה מציק לי פה. נו, איפה אתה? הנה, become a partner. אני מחפשת את זה בספרדית, כאילו. become a partner. זה בדף הראשי, זה בתוך הפרצוף שלהם, לא צריך להסתבך עם זה, לא צריך ללכת לכל מיני מקומות נסתרים, זה נורא נורא פשוט. הם יכולים באופן עצמאי להיכנס לכאן, יש להם 3 שלבים, כמו שאתם רואים, גם הפכתי את זה לאנגלית, אז אתם ממש יכולים לראות את זה נורא נורא בקלות, הם פשוט נכנסים דרך כאן, say yes, join now, והם מכניסים את הפרטים שלהם בצורה הכי פשוטה, באמת האתר הזה זה כאילו game changer, מכניסים פה את הפרטים, אני כמובן לא יכולה להיכנס לשלב הבא, כי אני צריכה להזין פה פרטים, ו-create my account. עכשיו, בגלל שהם נכנסים תחת הלינק שאני שלחתי אליהם, הם באופן אוטומטי נרשמים תחתיי. הם באופן אוטומטי הופכים להיות זכיינים בתוך הארגון שלי. אוקיי? פשוט? מובן? יש איזה שאלות על הדבר הזה בתוך האתר? אני אשמח לדעת עוד פעם איפה יש את הלינק באתר החדש, כאילו, של ישראל. לא הבנתי אתכם. הלינק הוא בבק אופיס. איפה שאת רואה את הניקוד שלך, כן, בבק אופיס, בדף הראשי שלך, מתחת כן, לשם שלך ולדרגה שלך ולטלפון, יש שם לינק, אוקיי, www משהו, ויש לו את הבנתי. הקישור בצד, ואת יכולה פשוט לעשות, לא קישור, שילוח כזה, ואת יכולה פשוט להריץ אותו משם לאן שבא לך. סבבה, חוץ תודה. מישראל כמובן. ליאת, מה קורה במצב שזכיין נרשם כפרטנר, לא דרך הקישור שלך, ועדיין זה תחתייך, אפשר אחרי זה לקשר? מה זאת אומרת עדיין תחתייך? איך הוא יכול להיות תחתייך אם הוא לא נרשם מהקישור שלך? לא יודעת, הקישור הלך לאיבוד, הוא עשה גוגל, נכנס, סתם, אני נותנת איזה תסריט, עשה גוגל, נכנס, בכמה פרטנר, בגוגל אי אפשר לקבל בכמה פרטנר, זה חייב להיות דרכך? אפשר, זה פשוט שולח למשרדים בקשה שהזכיין הזה רוצה להצטרף. אם את יודעת שהוא יצטרף ולא דרך הקישור שלך, פשוט שולחת מייל למשרדים באותה מדינה, נגיד הוא נרשם באנגליה, שולחת מייל למשרדים באנגליה, אומרת להם, תקשיבו, הלקוח, הזכיין הפוטנציאלי נכנס דרך גוגל ולא דרכי, אבל הוא שלי, ותעבירו אותו אליי, והם פשוט משייכים את זה אלייך, נותנת את הפרטים ומשייכים אותו אלייך. אין בעיה מהבחינה הזו. זה רק עניין טכני. עוד שאלות? כן, לי יש שאלה. שוב. זה לא על האתר, אבל אם באמת זכיין עכשיו נכנס תחת זכיינות של ישראל, אבל עושה הזמנות ולקוחות וכל מה שצריך מחול, הניקוד נספר כניקוד לישראל, אוקיי. נכון?
כאילו, זאת אומרת, אם עכשיו זה הניקוד תמיד לפרטנר, יהיה לפי, כאילו לפי הדרגות של ישראל. בוודאי, אבל לפי הניקוד של ספרד. כן, אם כאילו אני, הניקוד יהיה על המוצרים, כאילו לפי מה שהם עושים, אבל מבחינת, נגיד, כדי להגיע לדרגה מסוימת, זה לפי הניקוד של ישראל. איפה שהיא רשומה כזכיינית, אם יש לה, המספר זכיין שלה הוא ISR, שזה ישראל, סבבה. אז היא צריכה לסגור את ה-P פלאס לפי 4,000 נקודות. זה לא משנה איפה היא עושה את ההזמנות שלה. זה לא משנה איפה היא יוצרת את הניקוד. היא יכולה לעשות הזמנה אחת מספרד, אחת מארצות הברית, אחת מאנגליה, ואחת מישראל, היא תקבל את הניקוד בהתאם למדינות שהיא נמצאת בהן. היום זה נורא פשוט. היום בבק אופיס החדש זה חיים ממש קלים, הכל פשוט מופיע לכם כבר אחרי המרה, אחרי הכל. את רואה את זה בבק אופיס החדש, בנקודה למטה, אין לך בעיה עם זה. היא צריכה לעמוד בתנאים של הדרגה, שבה היא רשומה כזכיינית. אוקיי? ליאת, פרט חשוב שאתמול גילינו אותו, לא יודעת אם את יודעת או לא, אבל אם אני נרשמת כזכיינית בישראל והיא גרה באיזושהי מדינה אחרת, היא צריכה שיהיה לה גם חשבון בנק בישראל וגם כתובת ברישום בתור זכיינות חייבת להיות בישראל. נכון, אבל הכתובת זה בסדר אם זה יהיה ההורים שלה, זאת אומרת, כן, זה לא כתובת שמוודאים מדינה. נכון, זה לא צריך להיות משרד הפנים, אבל צריך איזושהי כתובת. את צודקת, כתובת, חשבון בנק, ואיפה היא משלמת את המיסים שלה. ליאת, יש לי שאלה. רגע. סליחה. לגבי מישהי שנגיד, אני כאילו מנסה לחשוב, לא משנה אם הם ברילוקיישן או בטיול כרגע, או לא משנה מה, כאילו נגיד שהיא ברילוקיישן, מבחינת נגיד, אוקיי, החשבון בנק שלה בארץ והכל, אבל כאילו היא חייבת שיהיה לה כרטיס אשראי נגיד מהבנק בארץ, כאילו איך פיזית היא כאילו, כמו שאנחנו כאילו משתמשים בכרטיס אשראי לשם? לא יודעת, איך היא כאילו, לא הבנתי. לא יודעת, היא יכולה למשוך כסף לקנות מוצרים? לא מוצרים, בשימוש האישי שלה נגיד. סורי, אני לא מבינה את השאלה, עוד פעם. יש לה חשבון בנק בישראל, סבבה? והיא נגיד ברילוקיישן או טיול. מה אכפת לי חשבון בנק? איפה העסק שלה נמצא? איפה היא רשומה כזכיינית? ישראל. אוקיי. אבל היא חיה במקום אחר. אוקיי. אז כאילו, יש לה כרטיס אשראי מהבנק בעצם בארץ, היא צריכה כאילו פיזית להגיע בשביל לעשות, ואז כאילו... מה אכפת לי איך היא... הכרטיס אשראי זה שלה, זה לא קשור לכלום. לא משנה איך היא חיה. אוקיי, אבל היא מקבלת את הכסף בעצם. חשבון בנק. היא חייבת חשבון בנק. אוקיי, והוא חייב להיות בארץ, אם היא רשומה בישראל. אם היא זכיינית בישראל, היא חייבת חשבון בנק בישראל, כי היא מקבלת את הכסף מג'וספס לחשבון בנק. בוודאי. אוקיי. סבבה. ליאת, יש לי שאלה. כן. נניח שיש לי לקוחה בחו"ל, ושם בחו"ל הם יכולים הרי להזמין, יש להם המון מוצרים שאין לנו כאן בארץ. מה לגבי ניקוד על אותם מוצרים? כי אנחנו מקבלות ניקוד רק על הקפסולות ועל הקומפליט. אז אם הם מזמינים... מה פתאום? את מקבלת ניקוד על איזה הזמנה שהיא עושה. זה שכאן בישראל היא לא יכולה להזמין שום מוצר אחר מעבר לקפסולות והשייקים, כי זה מה שיש אצלנו. אבל אם היא הזמינה בריז, סוכריות גומי לילדים, את מקבלת את הניקוד. פשוט עושים המרה. אם הניקוד סתם, אני אתן את זה ככה ממש בדוגמה, אם היא קנתה למשל את האבקת מרה, כי יש אצלנו אבקת מרה, היא קנתה או בוסטר, היא קנתה את הבוסטר, הניקוד של הבוסטר הוא 1,000 נקודות. 1,000 נקודות של אירופה. אוקיי? זה ביורו. אז 1,000 נקודות, טוב, האמת שזה 200 נקודות. אז ה-200 נקודות האלה, בעצם כשהופכים את זה לישראל, אז הופכים את זה לפי שער הדולר, ואת רואה את זה בעצם כ-800 נקודות. כמה הדולר עכשיו? היורו, 3.9. נגיד 4, אז זה בעצם מכפיל לך את זה, ואת רואה אצלך בעצם לפי השער היורו. זאת אומרת, אם אצלה זה, את יודעת שהמוצר הוא 200 נקודות, אז אצלנו הוא 200 נקודות כפול שער היורו. או הדולר, או תלוי במדינה.
חלקי. חלקי. לא, זה כפול. אם אצלם זה 200, נתקעתם לי, אתם רואות אותי כאילו? תראי, אנחנו רואות אותך, כן, אבל אולי ניכנס לזה בהמשך כשתהיי בהאב. רואים הרי שם את הניקוד של כל מוצר ומוצר, נכון? נכון, רואים את הניקוד, וכשזה ביורו מכפילים פשוט בשאר הזה ומקבלים בשאר ניקוד. היורו, לגמרי. מכפילים, לא מחלקים. לא, אז בסדר, לא משנה, זה סמנטיקה. לפי זה שער כבר היורו. המחשב יעשה. מתקבלת כבר לפי המחשב. השקלים. אוקיי, זה כבר המחשב יעשה את התרגום, אבל אז את אומרת שאם אלה מוצרים שאין אותם בארץ, גם עליהם אנחנו מקבלים ניקוד. אוקיי. נכון מאוד. בטח, איזה תודה. שאלה. כל הזמנה שמישהו עושה בכל ג'וס פלוס בעולם, בוודאי אתם מקבלות עליו ניקוד. לכל מדינה יש את המוצרים שלה. עכשיו, אני רוצה להכניס אתכם להאב, אני רק חייבת להעביר את זה, כי אני פשוט לא הספקתי לפני, אז סליחה, תקעו אותי בבית ספר של הבנות הרבה יותר ממה שציפיתי. אז בואו נפתח את זה ביחד. אוקיי. אני אשתף אתכם עכשיו בהאב, ובינתיים אני אומר לכם, שההאב זה בעצם אתר שהוא יחסית חדש, הוא רק, כמה, 4 שנים? משהו כזה? רגע. בערך 4 שנים, והוא ממש משנה את כל חוקי המשחק, כי זה בעצם עסק בינלאומי, שזה מאפשר לנו לקבל מידע על כל העולם פה, בכף היד שלנו לגמרי. אז אני עושה לכם שיתוף מסך, דקה אחת, בואו נעשה שיתוף. אוקיי, כולם רואים את ההאב, הוא נראה אחרת בנייד, הוא קצת יותר פשוט בנייד, אני חייבת להודות. עכשיו, האב, היוזרניים הוא תמיד יהיה המייל שאיתו אתם נכנסתם לג'וס פלאס, נרשמתם כזכיינים. הפסוורד של זה, מרינה, שלחי את זה פשוט, תשלחי את זה בקבוצה שלכם, כי הפסוורד הוא זהה לכולם. זה לא עובד אצלי, הפסוורד הזה לכולם. אז תדברי איתם. מה הפסוורד? תגידי עוד פעם. רגע. ג'וס פלאס 2022. כן, אבל ה-J וה-P הן גדולות. ג'וס פלאס 2022, אבל האות הראשונה של ג'וס והאות הראשונה של הפלאס, בלי רווחים, בלי כלום, זה אותיות גדולות. זה פשוט, כאן זה נכנס לי אוטומטית, אז אני לא יכולה להראות לכם. בחיים לא עבדתי מהמחשב, אני עושה אתכם לראשונה. זה הרבה יותר פשוט דרך הנייד. דרך הנייד בעצם מופיעות לכם כל הקוביות האלה, והקובייה הזו של הטריינינג, היא מופיעה הכי גדול באמצע, ועליה אתם בעצם לוחצות. תקשיבו, כמו שאמרתי לכם על האתר, על האתרים של חול, שתיכנסו ותראו ותקראו ותחטטו ותראו כמה דברים שאתם יכולים להכיר בתוך האתר, אותו דבר, ואפילו מה שנקרא משווה ומעלה, אני אומרת לכם על ההאב. אוקיי? האב זה משחקים, זה פשוט להיכנס ולהתחיל לחפש. עכשיו בואו תתעלפו יחד איתי, ותראו... דרך אגב, להאב אפשר להיכנס מתוך הבק אופיס החדש. נכון, אפשר גם מהבק אופיס, נכון. בבק אופיס החדש, בעמוד הראשי, בצד שמאל, יש לכם טולס, מתחת לטולס נמצא ההאב, ואני פשוט לא מצליחה להיכנס אליו. ואוקיי, אבל קודם כל אני יודעת שהיו לא מעט עניינים ובעיות עם הכניסה, אבל ליאור תפתור לך את זה בשנייה, יאפסו לך סיסמה או משהו, ואז הוא גם ישמור אתכם אוטומטית, זאת אומרת, אתם רואים, אני לא הייתי צריכה להכניס את הסיסמה, זה שמירה אוטומטית. מה שההאב בעצם בא לעשות, זה לקחת את כל ג'וס פלאס העולמי, לחלק את זה למדינות, ולשים לכם את הכל מול העיניים. כמו שאתם רואות כאן, יש את כל המדינות. עכשיו, כדי לעשות את החיים קלים, אני דווקא אכנס לישראל, כל מה שיש בישראל,
עכשיו תחשבו, באמת, כל מה שיש בישראל, יש לכם על כל אחת ואחת מהמדינות. אני זוכרת לישראל כי זה גם אתם מכירות, גם זה בעברית, זה מאוד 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 פשוט. כמה פעמים יצא לכם להגיד, רגע, אבל איפה אני מוצאת את הכשרות, ואיך אני מוצאת את האישור לצליאקים, ואיפה כתוב על הסוכר, וכל מיני דברים כאלה, והחוברת מחקרים וכל הדברים? אז בבקשה. אז אז הכל בעצם מופיע. ה-one zone עבר לכאן. זה one zone משודרג, כי ה-one zone הוא אך ורק לישראל. ה-one zone הוא לא לכל אירופה, הוא לא לארצות הברית ולאירופה. וכאן יש את הכל, אגב, גם את ארצות הברית. אוקיי, אז לצורך העניין, יש לנו פה תוכניות תגמולים, בואו נעשה נגיד תוכנית תגמולים ראשונה. מראינו שאת עובדת תוך כדי כפרה עלייך. כן, תייגתי אותך ושלחתי מייל לתמיכת זקנים. אוקיי, יש לכם את תוכנית התגמולים, מפורטת. עכשיו, אני לא רוצה שתחשבו רק, איזה כיף, יש לי ללמוד על התוכנית, אני רוצה שכל הזמן יהיה לכם בראש חול. כל הזמן תפתחו את הראש, תגיד, כל מה שאנחנו רואים פה, יש לנו את אותו דבר לחול, ואחר כך אני אראה לכם ככה קצת באיזה בנקודות. שפה זה על חו"ל? כל מדינה עם השפה שלה. אז איך אנחנו נלמד גרמנית למשל או ספרדית? יש כלי מדהים זה עוד שנקרא פעם גוגל טרנסלייט? טרנסלייט, הבנתי. והוא מתרגם את הכל, אבל הכל, ואחר כך אם תרצי אני אראה לך גם דרך ממש ממש פשוטה, איך לתרגם בלי לעשות הורדות וכאלה, את זה יודע כל מי שברילוקיישן וצריך לתרגם את החיים. אבל בינתיים לקחתי את זה בעברית, רק כדי שתבינו שיש לכם הכל. עכשיו ברור. יש לכם פה בעצם את הכל. למשל ניקח את ה-P+, דברים שאתם חייבים לדעת. אז יש לכם סרטונים ויש את התוכנית תגמולים החדשה של 2020. מה זה ניקוד פרומו? לדוגמה, תשלומים, כל מה שזכיין חדש צריך לדעת. טוב, זה לא מעודכן, זה האתר הישן, הם יעדכנו את זה, אני מניחה שהכל יהיה פעיל יותר, אז תתעלמו מכל הדוחות וכאלה. ניתן להיות P פלאס ו-SP באותו חודש, את כל ההסברים הבייסיק, גם לא הבייסיק דרך אגב, צברתם 12, קיצור, יש לכם פה הכל. עכשיו תחשבו שאת הדבר הזה יש לכם על כל מדינה, זאת אומרת אתם רוצים לדעת איך סוגרים דרגה, מה? אתם רוצים לדעת איך סוגרים דרגה בגרמניה, אתן נכנסות בהאב לגרמניה והולכות לתוכנית התגמולים של גרמניה. מי כזה? ממש מפריע לי, אהובה אחת. תודה, ממי. אוקיי? רגע, סליחה. למשל, התחלה בריאה למשפחות, יש לכם פה את כל ההסבר. עכשיו, נכון שבישראל אתם יודעות את רוב הדברים האלה, אגב, או שכן או שלא. יכול להיות שאתם באמת לא יודעות את זה, וזה עושה לכם סדר, אפילו אם נכנסתם לפני חודש או חודשיים לעסק. תחשבו כמה מידע וכמה זה פותר, יותר מזה אני אגיד, תחשבו כמה זה משחרר את מרינה לצורך העניין, שאתם לא צריכות על כל דבר לשאול אותה. תגידי, אז מה עושים עם מישהי? איך זה עובד בהתחלה? בואי כנסי תבדקי על התחלה בריאה. אתם יכולות להיות עצמאיות, אתם יכולות לחנך דור חדש של אנשים עצמאיים, גם בישראל, אבל על אחת כמה וכמה בחו"ל. כי בואו נהיה כנים, אף אחד מאיתנו לא ידע 100% מתוכנית התגמולים של כל אחת ואחת מהמדינות. אוקיי? יש לכם את זה. אני קצת בגמגומים פה, כי זה נראה מאוד מאוד אחרת במחשב ובנייד, ואני אף פעם לא עובדת במחשב. אני לא בן אדם של מחשבים, אז אני לומדת יחד איתכם את איך הדברים נראים פה. בואו נראה מה עוד יש כאן, זה התוכנית הגמולים. כן, חבריקו, שוב תשוב.
אוקיי. יש כאן ברוכים הבאים. זה ממש נראה אחרת. אוקיי, אני לא אכנס להכל, אתם פשוט צריכים להיכנס ולחטט. מישהו חדש מגיע, אתם מיד זורקים אותו להאב. זכיין חדש מצטרף, מיד זורקים אותו להאב. תחשבו כמה מידע, כמה הוא יכול ללמוד, ובטח גם אם זה בחו"ל. אני ממש לא יודעת לעבוד עם זה, רגע. אוקיי, אולי ככה זה יותר קל? תקשיבו, זה קצת מוזר איך שזה מופיע כאן, כי בהאב של הטלפון נפתחים הרבה יותר דברים. בואו נראה, אני צריכה בעצמי ללמוד על המחשב. אבל בואו נראה, בואו ניקח רגע מדינה. בואו ניקח סתם את אירלנד. לא מכירה את אירלנד. אבל אם אני נכנסת לאירלנד, והכל גם באנגלית, אוקיי, אז יש את האונליין קורס של Social Media Selling Trainer. הסיסמה היא זהה, כן, אורלי, הסיסמה היא זהה לכולם, השם משתמש זה המייל שלך. אם זה לא עובד, אז ליצור קשר עם המשרדים. הנה. Juice Plus Comprehension Plane Training Course. לא יודעת אם זה, אבל בואו נראה. תקשיבו, מה שאני עושה עכשיו זה מה שאתם באמת צריכים לעשות, לחטט, ואני אומרת לכם, עכשיו שאני רואה את זה דרך המחשב, תעשו את זה דרך הנייד, זה פי מיליון יותר קל. אוקיי? זה סרטון, זה 39 דקות של סרטון של מסביר על אירלנד, על לא, זה לא סרטון. לא היה כתוב 39 מינוס. אוקיי, how to get started. עכשיו, זה נכון לאירלנד. זה דברים שהם רלוונטיים לאירלנד. צריך לחטט בזה יותר. יש להם את כל תוכנית התגמולים, את כל ההסברים. אבל שוב ליד, כמו שאמרת, אין טעם עכשיו להיכנס לזה ולהתחיל לשוטט ולחפש כל מדינה. יש לכם מתעניינת במדינה מסוימת, יש לכם זכיין חדש שהצטרף במדינה מסוימת, תתחילו ללמוד על אותה מדינה ותפנו את הזכיין למקום הרלוונטי הזה. את צודקת, אבל באותה נשימה, אני כן אגיד, תיכנסו ותראו איך זה נראה. בוודאי. תיכנסו ותראו איך זה נראה. תיכנסו ותראו, לא כדי ללמוד כל מדינה, לא מעניין, אם לי אין שום מתעניינת מגרמניה, אני לא הולכת להיכנס להאב של גרמניה ולהתחיל ללמוד את התוכנית הגמולים שלהם, בוודאי שלא. אבל אני רוצה שתיכנסו להאב, אני רוצה שתיכנסו להאב של ישראל, שתראו מה יש שם, תעשו את זה מהנייד, נורא קשה לי עם הדבר הזה, אם תרצו אחר כך אני אעשה לכם, אני אשלח לכם אפילו סרטון של דברים חשובים בתוך ישראל, פשוט שאני אעשה את זה דרך הנייד, כי משם אני לא מצליחה לשתף. ותלמדו את כל הדברים שאתם כן יכולים להוציא מההאב, שמחר מישהי מגרמניה אומר לך, תקשיבי, אני ברילוקיישן בגרמניה, אני יכולה לעבוד, ואת מיד נכנסת להאב בגרמניה, מוציאה לה 3 דברים, מצלמת לה את התוכנית הגמולים ככה בגדול, מה הבונוסים, כמה בונוסים יש לה, זה מופיע ביורו, זה מופיע באמת לפי התנאים של המדינה, יש לכם את הכל מול העיניים, אתם לא יושבות בחוסר אונים, רגע, אבל כמה כסף הם מקבלים שם, מה סך הבונוסים שלהם ביורו? כמה עולים המוצרים? יש לכם את הכל פה בתוך ההאב. הכל. אתם פשוט נכנסים פר מדינה, מחפשים את התוכנית הגמול, מחפשים את המוצרים, יש לכם לפי ביזנס ולפי מוצרים, הפרודקטס. לא יודעת למה, זה לא מופיע כאן כמו בזה. אבל אני אשלח לכם אחר כך גם קצת להיכנס לתוך זה בסרטון קצר, ואתם פשוט מקבלים את כל המידע פר מדינה. ואתם לא צריכים שהאפליין שלכם יתקשר וישלח מייל עבורכם, להתקשר לחברה, לשאול אותם איך לבקש. נגמר העידן הזה. הכל בידיים שלכם, זה עסק בינלאומי, והחברה המטורפת הזאת יצרה פה כלי אדיר.
אדיר, שנותן לכם את כל המידע בתוך הפרצוף שלכם, מה שנקרא. בואו נעשה רגע סטופ שייר. זה אמרתי. אוקיי. שאלות? זה הזמן. וואי, זה מחמיא לי שאין שאלות. או שאתם בהלם. אורלי שאלה פה, שאם הארצות בהאב זה רק אירופה, מה לגבי ארצות הברית? אז אמרתי בתחילת הזום, שאנחנו לא נדבר פה על ארצות הברית, כי ארצות הברית היא ממש ישות נפרדת בג'וס פלאס. התוכנית הגמולין שלה היא אחרת, הדרגות שלהם שונות, הבונוסים שלהם אחרים, התוכנית הגמול היא כאילו באמת, היא לא דומה אפילו לתוכנית הגמול של אירופה. מצד אחד ההתחלה בארצות הברית היא יותר מורכבת ויותר מאתגרת, מצד שני הבונוסים שלהם, בארצות הברית כמו ארצות הברית, זה כאילו ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות, אז כאילו ההתחלה יותר קשה, אבל אחר כך זה מפחיד לאן הם יכולים להגיע, אבל זה מאוד שונה במהות שלו, ולכן אם יהיו לכם אנשים לארצות הברית, אז צריך פשוט לשבת וללמוד את זה, אני לא... אבל זה גם נמצא בהאב. אבל זה קיים בהאב, זה מה ששאלתי, כלומר, ידעתי שלא תיכנסי, רק עם הארצות בארצות הברית, גם כמה יומות בהאב, או רק אירופה. ארצות הברית קיימת בהאב, פשוט יש סיכוי שבגלל שזה שונה כל כך ממה שאת מכירה בישראל ובאירופה, שזה יהיה יותר קשה להבין את זה, ואז צריך קצת, את יודעת, אנשים שכבר היו שם, שכבר עשו את זה לפני, אבל כן, זה קיים בהאב גם בשפה, בתנאים, בהכל. סבבה, תודה. באהבה. אני זכיינית בישראל, ואני עכשיו כרגע באירופה, בספרד. אני יכולה בכל שלב להעביר את הנקודה, או שזה כאילו תלוי? מתי שאת רוצה. מתי שאני רוצה? זה פשוט עניין טכני, כלומר אני צריכה לדבר... תלוי על חשבון בנק. זהו, כרגע אין לי חשבון בנק פה, אבל השאלה אם... אוקיי, רק ברגע שיהיה לי... את ספציפית בספרד, את צריכה שיהיה לך ניה. כן, אני עובדת על זה, כרגע אין לי... ניה זה תעודת זהות, אתה צריך בעצם שתהיה לך איזושהי תעודת זהות של המקום, אני לא יודעת על כל מדינה באירופה, זה כל מדינה לגופה, אתה צריך שיהיה לך את האישור אתה בעצם צריך לשלם מיסים, כדי לשלם מיסים אתה חייב להיות תושב, כדי להיות תושב אתה צריך תעודת זהות, זאת אומרת זה דברים מאוד מאוד בירוקרטיים, מבחינת ג'וס פלאס, את יכולה בכל רגע נתון, זה ממש רק עניין בירוקרטי, להעביר פרטים ולעבור נקודה, רק צריכה להבין שברגע שאת עוברת נקודה, אז בעצם התמיכה שלך, תמיכה כזכיינית היא כבר לא בישראל, היא כבר בספרד. אוקיי. נופר, איפה את בספרד? בסיביליה, בדרום ספרד. ימי. איזה כיף, יש לי זכיינים בדרום ספרד. יאללה, בואי נעשה איזה דייט. תעשי, תביאי מלא אנשים, אני באה לעשות לך ערב צוות. וואי וואי. ערב חשיפה. יותר מזה, זהו, נופר, קיבלת פה... נדבר. התחלתי, אני מוצפת בכל כך הרבה מידע, שאני רגע צריכה להקל את הכל, אני עדיין לא יודעת בכלל איך מתחילים, אבל בסדר, לאט לאט. קודם כל, הכל בסדר. באת למרינה, תהיי רגועה, הכל בסדר, זה... באתי לכן גם. לכן, חני. אוקיי, חשבתי שזה... החדנו עוד אחד על מה שדיברנו אתמול. אוקיי, אז קודם כל, הכל בסדר, יש לך אחלה אפלייניות, יכוונו אותך, אבל באמת אני חושבת שבתור התחלה, ההאב, בעדינות, לאט לאט, לא להציף את עצמכם יותר מדי, אבל להתחיל ולהכיר דרך ההאב קודם כל את האפשרויות, הכל מסודר, אם עבדתם עם ה-One Zone, אז קחו את זה 3 צעדים קדימה, כאילו מה שההאב מכיל בתוכו זה 3, מבחינתי זה 3 צעדים קדימה, אז תלמדו לעבוד עם ההאב, תחטטו, תיכנסו, תפרקו לו את הצורה, באמת, ותעשו כבר עכשיו שאנחנו מסיימות, כמה אכלתי את הראש, אני קולטת שאני כבר שעה מדברת, תיכנסו עכשיו דרך השם משתמש והסיסמה, השם משתמש זה המייל שלכם, הסיסמה... אבל אם זה לא עובד, למי צריך לפנות? כי זה לא עובד. אז אם זה לא עובד, אז תשלחו מייל... תמיכת זכיינים, אני אגיד לך את זה מחר נופר. בדיוק, תשלחו מייל לתמיכת זכיינים. מה הסיסמה להם?
מרינה, אולי תשלחי להם שתעשו העתק הדבק. זה ג'וס פלס 2022, אבל ה-J וה-P צריכות להיות באותיות גדולות, בקפסלוק. תיכנסו כבר היום, גם אם אתם לא עובדות על זה, תיכנסו כבר היום, תתחילו לחטא, תתחילו לראות מה יש שם, וממש תשתמשו בזה, זה באמת כאילו, גם לארץ, אבל לחו"ל זה יפתח לכם את הצ'קרות, באמת. יהיה לכם כל כך פשוט לעבוד עם זכיינים חדשים. תהפכו אותם לעצמאים מ-day one. זהו, יש לכם דקה אחרונה לשאלות. וואו, ליאת, מה זה וואו, תודה זה היה רבה? זום, מה זה חשוב. חבל על הזמן. ממש, תודה רבה. פתחת לנו את הראש. אני שמחה מאוד, כי אחרי שפתחתי למרינה את הצורה וצרחתי עליה, וגם לכן שהן לא יודעות מה זה האב, אז זה היה רק מתבקש. אז אני שמחה, ותעבירו את זה הלאה from day one. זה כלי אדיר. מדהים. זהו, אני ממש שמחה. שלחו לי תמונות כי לא צילמתי שום דבר. תודה רבה. כיף להכיר אתכם, שיהיה לכם מלא מלא. ובאהבה. ביי. ביי.